נאמר חידוש מתוך הספר זרע שמשון. את החידוש הזה אנחנו מקדישים אותו כמדי שבוע להצלחת כל המשתתפים כולם בכל מקום שהם, שזכות המחבר בעזרת השם תעמוד להצלחה וברכה של כולם. פרשת השבוע, פרשת וירא. הפרשה שלנו עוסקת במכות שהגיעו למצרים, ולפני שנתחיל רגע לגעת פה שאלה מאוד מעניינת ששואל הזרע שמשון, הייתי רוצה לפתוח ולהקדים בסיפור. הסיפור הזה קרה בארצות הברית לפני מספר שנים. היה בן אדם שעשה עסקאות בסין, הוא היה יבואן, הוא היה נוסע, מייבא סחורה מסין, מוכר את זה בארצות הברית במחיר יותר יקר כמובן, והפער זה היה הרווח שלו, הוא מרוויח דווקא די יפה. מה שקרה ששנה אחת הוא עשה עסקה, עשה יבוא מסין, וכנראה שהוא הזמין סחורה טיפה במחיר יותר מוזל, והסחורה הייתה גרועה והיו הרבה החזרות והאנשים לא רצו לקנות. בקיצור, הוא נתקע עם מלאי הסחורה. זה אומר הפסדים כבדים מאוד. שנה לאחר מכן הגיעה עונת היבוא, זאת אומרת שהוא נוסע להביא, אין לו כסף. עכשיו שם העסקאות במזומן, כן, אתה מגיע, שם, לוקח סחורה, מה הוא עושה? הוא היה במצוקה די גדולה, גם לספר שהעסק שלו יכול עכשיו לקרוס, זה גם לא דבר טוב להפיץ את זה בין הסוחרים. הוא לא יודע מה לעשות, מצד אחד הוא צריך מזומנים, מצד שני זה הרבה כסף, עשרות אלפי דולרים, מצד שני, ממי הוא יבקש? מה הוא יבקש? הבנקים לא נותנים, לא הייתה שנה פוריה כל כך. הוא פנה לחבר שהתפלל לידו בבית הכנסת. לצורך העניין נקרא לו דוד. הסיפור הזה הגיע לרב יצחק זילברשטיין. הוא פנה אליו ואומר לו, דוד, אני צריך עזרה. יש לך אולי הלוואה לתת לי? כמה אתה צריך? אני צריך משהו כמו 80 אלף דולר, 90 אלף דולר. כן, כאילו, בבוקר, ארוחת בוקר. אז דוד הסתכל עליו, כאילו, בן אדם נורמלי, נורמטיבי, כאילו, מה אתה חושב שאני מסתובב עם כאלה סכומים בכיס? את האמת היא, אני אגיד לכם, שלדוד היה את הכסף. שנים הבן אדם חסך בשביל הבת שלו, בעזרת השם, שתתחתן, הוא חסך בקופסת נעליים, דולר לדולר, לא דולר לדולר, אבל 100 דולר ל-100 דולר. ושנים הצטבר לו, יש לו שם בבית איזה בייסמנט כזה, איזשהו מרתף, שם בין כל הבלגן והגרוטאות, יש לו איזו קופסת נעליים, ששם הוא שומר את הכסף בשביל החתונה של הבת, והוא הצליח עם השנים לצבור סכום של 100 אלף דולר. כמובן שהוא לא מלווה אותו, כן? הוא שומר אותו למטרה מסוימת. אבל הוא הבין שהחבר שלו במצוקה. והוא אמר, איך אני יכול לעזור לו? עכשיו, אתה מתלבט, כאילו, אתה אומר מצד אחד, שמה, לך תדע, אתה תיתן לו, ואם הוא יקרוס, לא יחזור הכסף. מצד שני, אם אתה לא תיתן, 100% הוא קורס. אין לו מאיפה לגלגל את זה. אתה התחבטויות? אמר, לשם ייחוד קודשא בריך הוא, נותן לו את הכסף. אמר לו, בוא, יש לי כסף שחסכתי לבת שלי, בוא אליי עכשיו הביתה, נשתה קפה, ארוחת בוקר, אני אביא לך את הכסף, 100 אלף דולר. וואה לו, תודה רבה, מזומן הכל, תודה רבה, אתה, אין לך מושג, אתה עוזר לי מאוד. באו הביתה, הכין לו קפה, אמר לו, שב פה בסלון כמה דקות, אני יורד למטה לבייסמנט, אני אביא לך את הכסף. הוא יורד למטה, חשכו עיניו. מה קרה? המרתף מסודר, חבל על הזמן. מסודר בסדר מחשיד. היו שם גרוטאות ועניינים, היה שם בלגן, והוא כאילו על הבלגן הפך את זה להיות מסתבר שהעוזרת החליטה להקדים את חג הפסח. והיא ירדה שם וסידרה את הכל. הוא רץ לפינה איפה שהיה שם את כל הסמרטוטים, וכמובן הם לא היו, ואיתם גם לא הייתה קופסת הנעליים. חס לפניקה, חבל על הזמן, כאילו היא זרקה את זה לפח, הוא זרקה את כל הכסף. הרים לטלפון על הבוקר, היא לא מבינה מה קרה, אדוני, מה זה? הוא אומר לה, איפה, תגיד, הסתרת שם, ראית אולי קופסת נעליים? היא אומרת, את האמת היא, היו שם קופסות נעליים, היה סמרטוטים, הרמתי את הכל, זרקתי לזבל. יואו, את לא יודעת, כל הכסף נמצא שם, איזה כסף, מה הכסף? היא אומרת לו, תשמע, היום זה יום רביעי, בשכונה שם מפנים את הזבל ביום שני וביום חמישי. היא אומרת לו, לך להשפעה, עוד לא עשו פינוי, מחר כבר זה הפינוי. הוא רץ משם למיכל של הזבל, מתחיל להרים סקיות, מתחיל לנבור, קורע, פותח. תאמת יחה כמה דקות ככה רציניות, בתוך הסירחון הזה, הוא רואה מבצבצת מתוך הסקית, קופסת הנעליים. פותח, לא חסר דולר. איך שזה, הוא שלח קומפלט לפח. וואי, תודה רבה להשם. עכשיו, הוא שותה את הקפה, מה זה, גמר את הקפה, הוא, כמה זמן לוקח להוציא את ה... מה, הוא הולך להדפיס שם את הכסף? כמה זמן? הוא חוזר לו אחרי זה מאיזה כניסה אחרת, חוץ מכבודכם, קצת לא מריח טוב וזה, אבל כולו זוהר. אז אומר לו משפט, אומר לו, תדע לך, אתה חושב שאני עשיתי לך טובה? האמת היא, אתה עשית לי טובה. טובה הגיעה ממך.
אם אני הייתי אומר, לא, עזוב, אני מתקמצן, יש לי כסף, אני לא רוצה לתת לו, לא הייתי בודק, אני לא ארד כל יום לבדוק שם למטה, אולי פעם בכמה זמן אני בא, מוסיף שם כסף. וכבר היה עבוד, כי זה היה מפונה בזבל. אבל ברגע שהיה לי חשק לעשות טובה ליהודי, אז הקדוש ברוך הוא אמר, בזכות זה מידה כנגד מידה. אני גם אבטח לך שאתה לא תאבד את אותו סכום של כסף. הוא נתן לו את ההלוואה, הוא הצליח, החזיר לו, הכל היה בסדר. בא על מקומו בשלום. יש מושג שנקרא מידה כנגד מידה. שואל עזר השמשון בפרשת השבוע, כתוב במדרש שממכת דם העשירו עם ישראל. הם היו מוכרים. זאת אומרת, לכל המצרים היה דם, ליהודים היה מים, ומצרי שהיה רוצה לשתות מים, היה צריך לשלם כסף כדי לשתות. וכתוצאה מהמכה הזו, עם ישראל מכרו המון מים, כי הם היו בלעדים, והם פשוט הפכו להיות עשירים. שואל עזר השמשון, מה הקטע? זאת אומרת, מה מסתתר פה מאחורי העניין הזה? הרי גם ככה הקדוש ברוך הוא הבטיח להם אחרי זה יצאו ברכוש גדול וזה. מה היה העניין שמיד שימו לב בתחילת המכות? לתת כסף. קודם כל שיהיה ליהודים כסף. אחרי זה המצרים יחטפו מכות. חוץ כאילו מהמכה עצמה, הם קיבלו גם מכה בכיס. מה מסתתר מאחורי העניין הזה? עונה עזר השמשון דבר נפלא, אומר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. מידה כנגד מידה, כמו שאומרת הגמרא בתחילת פרק חלק, כל מידותיו של הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה. הוא אומר, מה מידה כנגד מידה? אז הוא מביא דבר מעניין. המדרש כותב שפרעו אמר, אבן התחכמה לו, בשלב הראשון, הם רצו להרוג את היהודים. כאילו, הם הפריעו להם, הם החליטו לזרוק אותם לים. כאילו, לא את הבן הילוד היאור התשליחו. את כל היהודים לזרוק לים. נהרוג אותם, וחסה לסיפור של היהודים, אנחנו צריכים יהודים. היה שם את איוב. איוב אמר למלך, בשמה להרוג אותם? תשאיר אותם בחיים. בוא נשתמש בהם. קח להם את הנכסים, קח להם את הרכוש, תעביד אותם בעבודת פרך, תעשה אותם עניים מרודים, תעביד אותם בעבודת פרך, בוא נשתמש איתם, זה כוח עבודה זול, בשמה להרוג. ואז השתמשו איתם. והמצרים, דבר ראשון, הרוויחו את הרכוש של היהודים. חוץ מזה שהם עינו אותם, הם קודם כל הפכו להיות עשירים גדולים, בעצם זה שהם מלאימו את הרכוש היהודי. אומר הקדוש ברוך הוא ככה, מידה כנגד מידה. לפני שאתם חוטפים עשרת המכות, את אשר התעללתי במצרים על כל מה שהם שיעבדו את בני ישראל, שנייה, יש פה משהו צריך לתקן, הכסף. אתם לקחתם את הכסף שלהם אליכם, קודם כל תחזירו. מידה כנגד מידה. זה התחיל בכסף, עבר לשיעבוד, המכות יתחילו בכסף, ויעברו להיות מכות. ומי שרוצה, יש פה עוד איזושהי תוספת. תפתחו את ספר איוב, נכון? איוב סבל בשלב מסוים בחיים שלו. שנה. איסורי איוב היו שנה. ספר איוב. תראו קודם כל מה פגעו בו? בכסף. קודם כל מכה בכסף. אחרי זה גם הוא קיבל את עינוי הגוף. כי מי שנתן את הרעיון, היה איוב. את האמת היא, שאחרי תקופה מסוימת, שפרו אמר, בוא נזרוק את הילדים ליאור, אז שם יתרו ברח, אמר די, כאילו, מוגזם, ברח, איוב שתק, כבר לא נתן רעיונות, בלעם הוא זה שנתן את הרעיון כל הבן הילוד הרוע תשליחו. אז על השתיקה שלו, איוב לא מת, אבל נידון בייסורים. אבל בפעם הראשונה, איוב הוא זה שנתן את הרעיון, ולכן המצרים נהנשו קודם בממונה, מכה בכיס, ביחד עם זה שהם קיבלו את עשרת המכות. השם מזכה אותנו, בעזרת השם, אגב, למי שמרוצה ומעוניין, הגיעה כמות מצומצמת של ספרים של מעבר לסגולה להידברות, אפשר להשיג את זה שם, אפשר לפנות להידברות, או בחנויות הספרים המובחרות, ולהביא את הספר הנפלא, הסגולה הנפלאה והמיוחדת בלימוד של עזר השמשון לבתיכם. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם לשפע של ברכה, לשפע של סייעתא דשמיא, ושנזכה לראות בגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.